מסובב את הכדור, וזה נכנס! תגובה איטית מאוד של רייקוביץ' שהיה חייב להגיע לכדור הזה. כדור אמנם מטעה, הוא לא ניסה להבקיע, אבל רייקוביץ' היה חייב להגיב הרבה יותר מהר. צ'לסי 1, מכבי תל אביב 0. ראינו קודם השפטה של רייקוביץ', שאולי הוא קצת חסר שקט, אולי קצת חסר ביטחון, אולי אובר ביטחון, אני לא יודע מה בדיוק עובר לו בראש. זה לא כדור קל, אבל זה כדור ששוער חייב לקחת, הוא היה קרוב, הוא היה ממש על הקו, היה לו מספיק זמן להגיב, התגובה שלו מאוד מאוד איטית, ובעצם גורמת לכדור הזה להיכנס פנימה, שער שלדעתי רייקוביץ' היה חייב למנוע. וויליאן מעלה אם כן את צ'לסי ל-1-0. רייקוביץ' מקווה שאוסקר יחזור על מה שעשה עזר קודם לכן. בואו ונראה. קשרה של נבחרת ברזיל, אוסקר, פנימה. 2-0 צ'לסי. חבל, זה שלב מאוד מאוד מאוחר. אני לא חושב שהמחצית המשחק הסתיימה המחצית. המחצית הראשונה מסתיימת כאשר צ'לסי ביתרון 2-0. היה בהחלט חבל לספוג את השער הזה, אבל זה מה יש. מחצית בסטמפורד ברידג', צ'לסי 2, מכבי תל אביב 0. אנחנו נראה. עליו, כדור עדיין בתוך תחומי המגרש, חוץ לצ'לסי. רובן לופטוס צ'יק, סס פאברגס, וואו, איזה שער, איזה גולאסו! לזה ציפו אוהדי צ'לסי, לשערים כאלה מצידו של דייגו קוסטה. 3-0 לצ'לסי, ואם השער הראשון היה טעות של רייקוביץ', השער השני פנדל, על השער הזה אין מה להגיד. גולאסו! כן, פשוט שער שאין הרבה מה לעשות מולו. כדור מצוין של פאברגס, הוא מקטים את שפונגי, נדמה לי, קוסטה. מוציא כדור פשוט גדול, אין שום סיכוי לרייקוביץ' הפעם לעשות שום דבר בעניין הזה. הוא אפילו לא רואה את השער, הוא עם הגב לשער, אבל הוא יודע בדיוק איפה נמצאת המסגרת. הוא לא כיוון לחיבורים, שלא תהיה לי הבנות, אבל הכדור התלבש לו כמו שצריך והלך לפינה הגבוהה לבין החיבורי הקורות, ודווקא בדקות טובות של מכבי תל אביב. אבל זאת צ'לסי. עכשיו צריך להיזהר לא להתפרק, כי זה 3-0, זה יכול להיות רע ומר. לגמרי. שער ראשון של דייגו קוסטה במדי צ'לסי בליגת האלופות. עוד אחד שלו, נקווה שלא. וואו, הפעם שפונגין מציל אולי שער. בהתקפה הזאת, עדן עזר, מוצא שם. רייקוביץ' עם הצלה גדולה, אבל זה נגמר ברשת. סס פאברגס. איי, כמה חבל. וזו העוצמה של צ'לסי ושל קבוצות גדולות שיודעות לנצל שקבוצה יריבה תוקפת, לצאת למתפרצת ולסיים את זה עם כדור ברשת. כן, קודם כל הם סיימו את זה, סוף סוף עצירה טובה של רייקוביץ', הוא עצר כדור טוב של... מה זה עוזר? כן, זה לא עוזר, אבל לפחות הוא עשה משהו של רמי. של לואיק רמי. אבל אתה יודע, במצב של 3-0, אני חושב שלא צריך לנסות, כמו שאמרת, שער כבוד. זה לא מה שישנה את העובדה שמכבי תפסיד היום. הם היו חייבים להשאיר יותר שחקנים בהגנה, לא להיות מופתע במתפרצות, כי ראינו כל מתפרצת, ובתקופה טובה של צ'לסי המתפרצות שהם החטיאו היום היו נגמרים בשערים. והיום אנחנו רואים את השער הרביעי, אולי השער הקל ביותר של פאברגס אחרי הרבה מאוד זמן, גם בישל שער, גם הפקיע שער, ובסופו של דבר הוא חוזר לעצמו. ולכן גם ראינו את התגובה שלו שהוא ניגב כאילו לכאורה את הזיעה מהמצח, מוציא את האוויר